This is the Haftarah for the Torah portion B'midbar from Hosea, the prophet. After the blessing before Haftarah, you continue with, hinei anochi mifateha, ha'midbar, ve'dibarti al ונתתי לה את קרמיה משם, ואת עמק אחור לפתח תקווה, ואנתה שמה כמאה נעוריה, וכיום עלותה מארץ מצרים. והיה ביום ההוא, נאום אדוני, תקראי אישי, ולא תקראי לי עוד בעלי. והסירותי את שמות הבעלים מפיה, ולא יזכרו בשמם וחראתי להם ברית ביום ההוא עם חיית השדה ועם אוף השמיים ורמס האדמה וקשת וחרב ומלחמה eschbo hor min harets ha wehisch kavtim lavetach veerasti ichli leolam veerasti ichli betze herdeck uube mich וארזתייך לי באמונה, וידעת את אדוני. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה. המדבר ומקיים שכל דבריו אמת וצדק על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך, ומברכים אותך, יתברך שמך, בפי כל חי תמיד לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת.